זאת אגמי היפה המהממת. והחכמה שחזרה מחוג ריקוד. וואי, איזה כיף, אגמי. איך היה בחוג? כן. כיף גדול. איזה כיף. אני אספר לך שאני הגעתי לכיתה א', היה לי מאוד מאוד קשה לקרוא. אז בניתי משחק שיהיה קל ללמוד לקרוא. כי איך שהם לימדו בבית ספר, אני לא אהבתי את זה, זה לא היה לי כיף. רגע, יש פה משהו מפריע לי פה. אז, אז עשיתי משחק שעכשיו הרבה הרבה ילדים מכל העולם לומדים לקרוא דרך המשחק הזה. זה משחק כיפי ופשוט, שמאוד מאוד קל לקרוא איתו, בסדר? אז אני אלמד אותך את המשחק הזה, ואנחנו נשחק אותו ביחד. לא שמעתי. כן. יאללה, בסדר. זה משחק קלה קלות. בואי נתחיל. אוקיי. עכשיו, במשחק הזה יש דמויות שהן אוהבות, הן משחקות מחבואים. אוקיי, זה מה שהן עושות, הן אוהבות לשחק מחבואים. אז במשחק הזה יש כל מיני משתתפים. אחד מהמשתתפים במשחק קוראים לו סע. את רואה את סע על המסך? סע אוהב להתחבא, הוא תמיד כשמשחקים מחבואים הוא אוהב להתחבא בסל. אבל איפה הוא מתחבא בסל? תראי איפה הוא מתחבא. הנה, פה הוא מתחבא בחישוק, ופה בנעת שזרקו לסל. סע, הנה סע, הוא עוד פעם קפץ מהסל, קוראים לו סע, וזה החישוק, וזה הנעת שזרקו לה סל. כי סע אוהב להתחבא, איפה סע אוהב להתחבא? בסל. מעולה, אז אנחנו נדע איפה הוא מתחבא כשנשחק מחבואים, נכון? כל פעם אנחנו נדע שסע, איפה סע אוהב להתחבא? בסל. מי אוהב להתחבא בסל? סע. נכון, הנה סע. אז הנה, אז קודם כל אנחנו מכירים את אחד השחקנים, קוראים לו סע, והוא מתחבא בסל. עכשיו יש עוד אחד שאוהב לשחק איתנו מחבואים, קוראים לו בא, זה בא, אוקיי? זה סע, משחק איתנו מחבואים, הוא מתחבא בסל, ובמשחק הזה בא, הוא גם משחק איתנו, ובא אוהב להתחבא בבקבוק. איך אנחנו יודעים שהוא בבקבוק? כי זה הפקק. מישהו מפריע לנו לשחק ביחד מחבואים? יש עוד מישהו איתנו בחדר, או שאנחנו משחקים אני ואת? אמא פה משגיחה. אוקיי, מצוין. אז יש לנו את הפקק, הנה זה החור, וזה הפקק שסותם את הבקבוק בא, שמשחק איתנו מחבואים, הנה זה הפקק, זה החור, וזה הצ'ופצ'יפ שסותם את הבקבוק. כי בא, כשהוא משחק מחבואים, הוא אוהב להתחבא בא. בקבוק. בוא נבדוק. מעולה. יופי. אז סע, איפה סע אוהב להתחבא? בסל. בוא נבדוק. יפה, מאמי, אנחנו נשחק ביחד ונהיה אלופים במשחק הזה. ובא, איפה בא אוהב להתחבא? בבקבוק. בוא נראה. מעולה, איזה יופי. אז עכשיו אנחנו נקרא להם רק לפי החץ. ככה אנחנו יודעים למי אנחנו צריכים לקרוא. אוי, למי אנחנו צריכים לקרוא? סע. נכון, ועכשיו למי אנחנו צריכים לקרוא? בא. בוא נקרא להם עוד פעם. למי אנחנו צריכים לקרוא? סע. ועכשיו למי אנחנו צריכים לקרוא? בא. אז עכשיו בוא נקרא להם אחד אחרי השני. סע. בא. מה יצא לנו? סבא. בוא נבדוק. טה-דה-דה-דם, טה-דם! יאו, איזה כיף לשחק איתך. אז יאללה, מחר נשחק ונגלה עוד שחקנים שיצטרפו אלינו למשחק. מתאים? זה היה לך קל וכיף? כן. גם לי מאוד. אז יאללה, נתראה מחר. ביי. ביי ביי. ביי.